הפסח, גם אנחנו. רגע, הנה, אני מתחברת חזרה. ולכל המחפשים והמחפשות מתנות ייחודיות ומסורתיות לחג, אני רוצה להציג בפניכם מבחר מתנות יודאיקה. אני אומרת שלום לגבי אקשטיין, מנכ"ל חברת ארט יודאיקה להמשכיות המסורת היהודית. בוקר טוב. בוקר טוב ומבורך. יודאיקה, בוא תסביר לנו קודם כל מה זה, מה זה יודאיקה ומה זה כולל. יודאיקה זה שני דברים. אחד זה המסורת היהודית שנמשכת בעצם מאז אברהם אבינו עד עצם היום הזה. וכלי יודאיקה זה כלים שאבותינו השתמשו בהם מאז התחלת היהדות עד עצם היום הזה. זה, הם עשויים בחומרים מיוחדים או שהם יכולים להיות עשויים מכל חומר? החומרים שהם עשויים זה כל חומר שהוא. אנחנו רואים פה חומרים מבד, אנחנו רואים מפלסטיק, ממתכת, מעץ, מקרמיקה, הכל מה שאנחנו רואים כאן על הדלפק זה נחשב ליודאיקה. כל הדברים האלה זה יודאיקה בהחלט. אז בוא תתחיל להסביר לי על מה אנחנו רואים. אוקיי, בעצם אנחנו מדברים על חג הפסח. ממש אוטוטו. נכון? אז חג הפסח מתחיל עם גימיק מאוד מעניין בשביל היהודים היותר מאמינים. יש פה ערכה שהערכה הזאת בעצם מכילה... מכילה... נפתח אותה ונראה נוצה בשביל להגיע לכל הפינות הכי נסתרות בבית. לנקות עם רצה חמץ. ונר בשביל להאיר לנו איפה אנחנו נמצא את הפינות האלה. והקף בשביל לאסוף את כל החמץ. אני מאוד מקווה שלא יישאר הרבה חמץ בסוף הניקיונות, אתה יודע, לאסוף. כדאי להוסיף לזה גם איזה שואב אבק, אז היא ישאב יותר טוב את החמץ. אז כמו שאנחנו אומרים, מתנה מאוד נחמדה. מתחילים את הפסח בהכנת הבית לפסח, ולכבוד הפסח אנחנו גם מחדשים את כל הכלים שיש בבית. זאת אומרת, זה יכול להיות פמוטים, סתם, בלי שום קשר לחג הפסח. זה יכול להיות נטלות, שזה לא נטלה מיוחדת לחג הפסח, זה נטלה שנוטלים ידיים. נוטלים ידיים בבוקר, כן, לפני הארוחה. כזה. וזה יכול להיות כיפות, מה שאנחנו רואים פה, כיפות מיוחדות, וגביעי קידוש שאנחנו משתמשים כל השנה, אבל היהודים... גם גביעי קידוש מחליפים? גביעי קידוש... יש את זה הרבה שנים. אנחנו משתדלים להתהדר, זה נקרא הידור מצווה, ואז אנחנו קונים גביע עוד יותר יפה, עוד יותר משוכלל. יפה כל כך. שבגביע הזה אנחנו רואים שיש בו איזה שכלול שהוא, שיש בו גם פלסטיק, שבמקום לשפוך את היין לתוך הגביע, כשאנחנו נטעם, אנחנו נטעם את הטעם של המתכת. שומרים על המתכת, אז יש פה כזה פלסטיק, ששופכים את היין לפלסטיק. זה גם קל לנקות גם. קל מאוד, ולא צריכים אף פעם. אפשר את זה למדיח. אפילו היין לא נוגע אפילו במתכת. איזה עוד דברים מיוחדים לשים על שולחן הסדר? שולחן הסדר מכיל דברים מסוימים לפסח. כן. עכשיו, יש כל מיני... אפשרויות. יש אפשרויות לפסח, למשל, משהו סטנדרטי מאוד. זה פלסטיק. זה בעצם מלמין, מה שאנחנו יודעים שילדים, כלים בשביל ילדים, אז משתמשים במלמין, זה מלמין, שהוא נראה ממש כמו קרמיקה. ממש נראה קרמיקה. כן. ויש לנו שם כלים מזכוכית, מזכוכית מודפסת. זה למצע. כן, זה למצע וזה לפסח. ויש כלים יותר מעודרים, שזה... מלכותי ממש, שמים את זה על השולחן. ממה זה עשוי? מכסף? זה עשוי ממתכת מצופה, כסף וניקל, שהכסף וניקל הזה לא ישחיר ולא יציב. לעולם? לא צריכים למרק אותו. אין יותר עם לימון וסודה ו... לא צריכים לעשות לו כלום, רק לנגב אותו עם איזה סמרטוט. אנחנו רואים פה גם כלי למצע, שבעצם אנחנו משתמשים במצע בכל השבעה ימים, שמים את המצות פה בכלי למצע. מי קונה את זה? מי קהל היעד? עכשיו בעצם בחג הפסח, מה שקורה, אז כל היהודים, 90% מהישראלים והיהודים, נהיים פתאום דתיים, נגיד ליום אחד. וטוב שכך. כן. וטוב שכך. זה מאחד את העם. כן. אז כולם קונים את כל האביזרים האלה בשביל להתהדר בכלים יפים. אנחנו רואים פה למשל, רואים פה פמות מקריסטל יפהפה, שהוא מכין פה יהלום. ראשית. יהלום. שנראה ממש יהלום אמיתי, וכמובן שזה... לא אמיתי. דומה ליהלום אמיתי, אבל הוא נראה ממש יפה מאוד, שאנחנו מאירים את כל הבית
עם הפמותים שאנחנו שמים על השולחן. אנשים גם מביאים תמיד מתנות מסורתיות, כשהם באים להתארח, או שהם באים לבקר מישהו בחג הפסח. אז עכשיו שמביאים מתנות, אז אפשר להביא מתנות, למשל, אנחנו רואים פה סט יודאיקה של נגנים, נגנים יהודיים עם תלבושת יהודית ועם זקנים, שהם גם מאוד מאוד אטרקטיביים לתת בתור מתנה. יש פה באמת מבחר גדול של מתנות, יודאיקה, שיהיה חג שמח, אני מודה לך מאוד. תודה רבה. תודה, תודה רבה. תודה רבה. אנחנו יוצאים להפסקה קצרה, ואחריה הפאנל שלנו תוהה, האם משרד החינוך אמור לתקצב מניעה של חזרה בשאלה של נערות דתיות? מיד.